צהריים טובים לכולם וברוכים הבאים. אני מאוד מאוד שמחה שהגעתם על אף המטר, ואני בעצם רוצה לפתוח בזאת את סדרת ההרצאות במסגרת סמינר המחקר של המחלקה לספרות משווה, סדרה שתלווה גם סדנאות בכתיבה יוצרת, אבל בכלל הרציונל שמאחורי הסדרה הזו, שאני שמחה שאלף בית יהושע הסכים לבוא ולפתוח אותה, נולדה מתוך רצון לאפשר שיחה ליצירה הספרותית, שיחה שיש לה קול והיא נשמעת בכלל הקמפוס. היא נהגתה הסדרה הזו כהזמנה לדיאלוג בין יצירה לתיאוריה, כבסיס מפרה למחשבה ולמחקר של סטודנטים ומרצים. אך לא רק מפגש בין יוצרים לחוקרים, אלא גם כזה שפונה לקהל, קוראים, מאזינים, עורכים לרגע, המוזמנים או בעצם נקראים כעת לשהות עוד קצת בזמן הזה, זמן ספרות. אם כן, כבוד גדול הוא לי להזמין לפתיחת הסדרה את אחד הסופרים הפוריים, המשפיעים והמאתגרים בשדה הספרות העברית. סיפורים כמות הזקן או מסע הערב של יתיר, ורומנים כגון המאהב, גירושים מאוחרים, מולכו, מרמני, השיבה מהודו, הקלה המשחררת, מסע אל תום האלף, הממונה על משאבי אנוש, חסד צברדי, ניצבת, שהיריעה והנשימה קצרה מלציין את כולם. מדובר כמובן ביהושע שלא רק שיצר מסורת פואטית, המתכתבת עם מסורות אחרות של ספרות ענפה בעברית ובשפות אחרות, אלא הפכה לקורפוס שלם של מחקר וביקורת שהתפתח בעקבות יצירתו. כזו שהחלה אישם בשלהי שנות ה-50 ונמשכת עד לרגע זה ממש, ספר חדש שעומד לראות אור בתקופה הקרובה, אנחנו נשמע עליו ויהושע יקרא ממנו בהמשך. ועוד לא אמרתי דבר, כתיבתו המסעית וביקורת הספרות שלו עצמו. איש רוח וסופר שיצירתו תורגמה לאינספור שפות, חתן פרס ישראל לשנת 1995, זוכה פרס אמת לשנת 2016, ובשנה החולפת פרס דן דוד ופרנטלי היוקרתי. יהושע מפליא לשזור בין עולמות תרבותיים שונים ובין מרחבים גיאוגרפיים, צפון ודרום, אירופה, אסיה ומזרח תיכון. הוא שב לתהות לא רק על אפשרותם של זמן ומקום, אלא על עצם טיבו של מרחב אסתטי, כזה הבוחן תדיר את קווי המתאר, מתקין ובא בעת מערער על הגבול שבין הספרות לתחומים קרובים ורחוקים, מוכרים וזרים. היסטוריה ומיתולוגיה, אתיקה ותורות מוסר, פסיכולוגיה ופסיכואנליזה, אומנות פלסטית, קולנוע, תיאטרון וגם אופרה. אך כאן ירצה לעצור על מנת שנוכל להתחיל ואולי בעצם להמשיך בשיחה על התפר, זה שיהושע בחר לדון בו היום, התפר בין מזרח ומערב. אז אתחיל באמת מאותה שאלה, אולי דרך הרומן הראשון, ובחרתי לחשוב יחד איתך על הכיוון. הרומן מרמני שזכה לאינספור פירושים, הזכרתי קודם את המסורת הענפה של הביקורת, מציג בעצם תנועה מאוד מאוד גדולה ויחד איתה אידאה פיקס. כמו למשל אותו ביטוי, הכיוון הנגדי, שחוזר פעם אחר פעם אחר פעם. מהו אותה אידאה פיקס ומהו הכיוון הנגדי שזכה כבר לאינספור פירושים, כעת כאן דרך השאלה של התפר בין מזרח ומערב. ראשית כל אני צריך להסביר את העניין של המזרח ומערב או צפון ודרום כפי שנבחר כנושא שיהיה בתוך השעה וחצי הקרובות, כן? כמו שאפשר לדבר על הרבה נושאים. אני ראיתי גם ברשימה של הסופרים האחרים שיבואו שיש הרבה שידונו בשאלות הכתיבה ובבעיות הכתיבה ואיך נולד דבר, ואני פחות מתעניין בשאלות הללו,
חושב שפחות כדאי להתעסק איך כותבים ואיך בא הרעיון, זה בסדר, זה שאלות לגיטימיות, אבל לא בשביל זה רציתי לבוא ולדבר איך התחיל רעיון כזה ואיך באו קצב הכתיבה ודברים מסוג הזה. רציתי לדבר, להניח כאן שאלה תמטית שבעיניי נראית מאוד משמעותית, ולפי דעתי תלך ותהיה יותר ויותר משמעותית בעתיד של כולנו. לקראת המדינה הדו-לאומית או האחת שאנחנו הולכים ונגררים אליה, וזה לא במקרה, וזה לא במקרה, אני אומר את זה. לכן אני מיד אכנס לעניין של מרמני, אבל השאלה הזאת של מזרח ומערב הופכת להיות שאלה מהותית שמתבררת, שהתבררה בעצם אולי מתחילתה של הציונות, אבל הייתה מודחקת. כיוון שאסור לשכוח שערב השואה 93% מהיהודים בעולם היו יהודים, מה שנקרא אשכנזים. 93% מהיהודים בעולם היו יהודים אשכנזים, ורק 7% היו יהודים מזרחיים. מה זאת אומרת יהודים אשכנזים? אני חושב שההגדרה צריכה להיות יהודים שחיו בארצות הנצרות, לעומת 7% שחיו בארצות האסלאם. זה בעצם צריכה להיות ההגדרה, לא מזרח ומערב, לא צפון ודרום, מרוקו היא בעצם במערב, לעומת פולין, כן, צפון ודרום, זה גם דברים שהם לא לגמרי גורים, אז ארגנטינה לעומת עיראק, כן, כדאי להשתמש במושג הזה כאשר מדובר על יהודים שחיו בארצות הנצרות ויהודים שחיו בארצות האסלאם. 1,000 שנה לפני כן המצב היה כמעט הפוך, הפוך. כלומר, בשנת האלף, כאשר אני כתבתי את הרומן הזה, מסע על תום האלף, התברר לתדמתי שבערך רוב היהודים חיו בארצות האסלאם ורק מיעוט חיו בארצות הנצרות. ותוך 1,000 שנה העניין התהפך. כך שבעצם ההוויה הזאת של ארצות הנצרות או המערב, מה שאנחנו קוראים, או הציוויליזציה המערבית נוצרית, הייתה הציוויליזציה הדומיננטית בתוך העם היהודי. מה שקרה הוא שראשית כל 6 מיליון רובם המכריע יהודים בארצות הנצרות הושמדו, וחלק גדול מיהודי שבאו מארצות הנצרות לא הגיעו לארץ. ולכן, ובעוד שיהדות המזרח או יהדות שחיה בארצות האסלאם הגיעה לארץ, כך שאנחנו היום נמצאים במצב של 50%, 50%, וכל הבעיות שהולכות היום סביב העניין המזרחי וסביב הדברים הללו נובעים גם מן העובדה שבסופו של דבר אנחנו כאן חברה שאני לא אומר ששואה, אני לא בעד הדיבור על השסע, אבל אני חברה שמוצאה, חלקה, מוצאה, חצי ממנה מוצאה מארצות המערב וחוצה מוצאה מארצות המערב. אני לעצמי מבטא את השסע הזה לא באופן ביוגרפי, כיוון שאבי הוא יהודי שנולד בארץ, דור שישי בארץ, ואבות אבותיו הגיעו מסלוניקי, כך שאני לחלוטין מצד האב קשור ליהדות המזרח או יהדות ארצות ערב, ומצד אמי שהיא מרוקאית, מעבר השני לים התיכון, אני מחבר את המזרחיות שלי בשני וקטורים, אחד מצד מזרח ואחד מצד מערב. אבל למרות שאני, אולי יש לי טיפת דם אשכנזי מאיזה יהודי מפראג שהגיע ב-1848, אבל בסך הכל אני מה שנקרא מזרחי טהור, כן? ולעומת זה כל חינוכי, כל השכלתי, כל האוריינטציה שלי היא בעצם מערבית מבחינת החינוך שלי, במיוחד החינוך היסודי שהיה לפני הקמת המדינה, שבו רוב היהודים בארץ היו יהודים ממוצא אשכנזי או ממוצא זה. עכשיו, לכן המתח הזה והקשר הזה
נמצא בתוכי באופן יותר אינטלקטואלי מאשר באופן חווייתי. חווייתי, אני רואה את עצמי לחלוטין כישראלי בכל המובנים, ואין דבר שיכול יותר להרגיז אותי ולהרתיח את דמי מאשר המילה הזאת, שכחת להיות יהודי. אני, הישראליות היא היהודיות הטוטלית על פי הגדרתה, על פי הגדרתה, והיא הנמצאת בבסיס, ושביל זה באנו לכאן. יהודים יכולנו להיות בכל מקום, אבל ישראלים יכולנו להיות רק פה, ורק פה בתוך הטוטליות המוחלטת של הטריטוריה, של השפה, של המחויבות ההדדית, על כל מה שקשור בכך. דרך הישראליות ניסיתי לבחון, בצד נושאים אחרים שאני לא רוצה להיכנס אליהם בכתיבתי, ניסיתי לבחון את התפר הזה, את המזיגה הזו, את הקשר הזה שנמצא בתוכנו, הים תיכוני במהותו, כן? צריך יותר ויותר להשתמש במושג ים תיכוני מאשר מערבי ומזרחי. אני חושב שזה הרבה יותר נכון לדבר על הים תיכון, כמו שהים התיכון וגם יוון וגם איטליה וגם טורקיה וגם מצרים וגם טוניס וגם לוב. זה הים התיכון, שהוא יחידה מאוד הומוגנית, גם מבחינה היסטורית, שזה ערש התרבות העולמית ברמה מסוימת, לפחות של כל המערב, התרבות הרומית, התרבות היוונית, התרבות ההלניסית, התרבות היהודית, התרבות הערבית גם ברמה מסוימת. כל זה, היחידה הזאת של הים התיכון, היא בעיניי היחידה הראויה ביותר להזדהות איתה, גם בוויכוח בינינו לבין הפלסטינים וגם בקונפליקט ביניהם. ולכן ההנחה הייתה שאני דן על התפר הזה שהוא נמצא בכמה וכמה יופירות, הוא נמצא במאהב, הוא נמצא כל פעם בווריאציה אחרת, הוא נמצא במאהב, הוא נמצא במולכו, ברמה כאילו מאוד מאוד מוסתרת, אבל לפי דעתי משמעותית ביותר, הוא נמצא כמובן במרמני, הוא נמצא בקלה המשחררת, הוא נמצא במסע אל תום האלף, ונמצא גם לפי דעתי באומן החדש שגמרתי זה עכשיו. כלומר, הוא רוכש בווריאציות השונות שם והוא נמצא. מה עוד? מלבד המזיגה הזאת בינינו, במזרח ומערב, צפון ודרום, איך שתקראו לה, והיא נמצאת בתוכנו במתחים כאלה או לא במתחים. יש כאלה שמבטאים את המתחים האלה, שהם שואלים, שרוקפים שהם רק מלובים באופן מלאכותי, יש כאלה שאומרים עליהם שהם אמיתיים, לא חשוב. אבל יש לנו, וזה מתאים מאוד, יש לנו 2 מיליון פלסטינים בתוכנו, ו2.5 מיליון שלחדנו בחוכמתנו הרבה בתוך השטחים, ואנחנו לא יודעים איך, מה לעשות איתם, איך להיפטר מהם, ואיך הם יתפטרו איתנו. אם כן, כל זה יוצר דרמה מאוד מסובכת לגבי עתידה וזהותה של מדינת ישראל, ולכן השאלה הייתה, האם המזרחי, או האם האיש שעושה בתוכו את תרבות המערב, את תרבות המזרח, על כל, אפילו שהוא עצמו, כמו למשל המזרחנים בקלה המשחררת, שאני תמיד הרצתי אותם, זאת אומרת, אנשים שהם באו ממזרח אירופה, מלב אירופה, מגויטם ומייר ושוסטר וקיסטר ורבים רבים אחרים, מדענים נפלאים שבאו ממרכז אירופה, אשכנזים מובהקים שבאו לכאן והחליטו ללמוד את המזרח, להגיד אנחנו חוזרים הביתה, הם יכולו להיות סוציולוגים, הם יכולו להיות אחרים, והם באו לכאן כדי ללמוד לעומק את המזרח. והלכו לג'הליה והלכו לשאלות לא של פוליטיקה מזרח תיכונית, אלא של עולם הרוחני של הערבים, העולם התרבותי, העולם הסוציולוגי שלהם, כדי להבין את השכננו שאיתם נחיה לנצח, שאיתם נחיה לנצח. עכשיו,
מבחינה זאת מרמני היה בשבילי ניסיון ללכת, אני עכשיו תכף אגיד משהו לכיוון הנגדי, אבל ניסיון להביא בצמתים מסוימים של הציונות, בצמתים מסוימים של הציונות, מ-1848, כלומר מרגע שהתחילה הציונות, או התחילה בעצם באלף, עם הרצל, אבל בעצם 1848, אביב העמים, הוא שנתן את הדחף הזה להגדרה העצמית של, של העמים, של, של הלאומיות, ב-1848 עד 1982, בעצם דרך חמש תחנות להבין את, את הצומת שבתוכה נמצאו, היו, נמצא היה עם ישראל, והאיש המזרחי, האיש בן המקום, או שייך למקום, האיש שבא מן העולם הלא של הרוב, אלא של המיעוט המובן, מציב אופציה אחרת מאשר האופציה שנבחרה. כלומר, מציע אלטרנטיבה אחרת. כל פעם אלטרנטיבה שונה. ב-1944 בא המזרחי בקריטין ואומר משהו אחד, ובהצהרת בלפור ב-1917 המזרחי אומר משהו אחר. לא שיש זהות בין האנשים הללו, אבל יש איזושהי ראייה של בן המקום שתופס את הדברים נכון יותר, ובצמתים המשמעותיים שהיו לעם היהודי ב-150 השנים האחרונות, הוא בא ואומר, בחרו בדרך הזאת ולא בדרך הזאת. תלכו לכאן ולא לכאן. כל פעם דרך אחרת, אבל בכל אופן ההצעה היא המעניינת. ואני לא עכשיו כמובן נכנס לכל הסיפור של מרמני, אבל האידה פיקס לא אידה מצד אחד. האידה פיקס בעצם בספר מרמני מתבטא באחרון, באיש הכי הוזה, ושהוא מסמן לפי דעתי את העתיד הרחוק, הרחוק שבו אנחנו נחיה, שהוא אומר, הערבים הם יהודים ששכחו שהם יהודים. הערבים הם יהודים ששכחו שהם יהודים. ואנחנו צריכים, אין לנו ברירה. היהודים מהגולה לא באים לכאן. והם כבר עכשיו, עוד מעט אנחנו 40% ו-60%. אז אנחנו צריכים לקחת אותם, את הפלסטינים האלה שחיים בתוכנו, במולדת שלהם, מדברים את השפה שלנו, מכירים את הקודים שלהם, ולקחת אותם, אני אומר את הדבר הזה, שזה יכול בטח ליצור את השערוריה הכי גדולה כאן, ולקחת אותם ולהכניס אותם לתוך הלאומיות שלנו, מבלי להמיר את דתם. ואז לעשות את הניתוח האחרון שצריך לעשות למען הנורמליות היהודית, לפרק את הדת מהלאומיות, מה שצריך את היה לעשות בקדמת דנה, אבל הציונות כמובן לא יכלה לטפל בבעיה הזאת. לפרק כמו בכל עם אחר, דת מלאומיות הם לא קשורים יחדיו. אנחנו נהננו, כיהודים, נהננו על עם מרובע שיכולנו לשבת ולהיות אזרחים צרפתים, איטלקים ואמריקאים וכל הדברים הללו, בגלל שהעמים שבתוכם ישבו, ישבנו, הפרידו בין דת ולאומיות. וזה אולי המטרה הסופית, אבל זה אני הולך רחוק רחוק. זה מרמני, אבל כל פעם זה אופציה אחרת. כמו שהאופציה של מרמני, אנחנו חוגגים עכשיו 100 שנה להצהרת בלפור, אותו מרמני שבא אל ב-1917, כאשר ניתנה הצהרת בלפור, אז הוא אומר לפלסטינים, בואו תסכימו לחלק את הארץ, בואו נחלק את הארץ, מתוך הנחה שאם היו מחלקים את הארץ כבר ב-1917, והבריטים היו עושים את זה, אז ייתכן מאוד שהייתה קמה אומנם מדינה פלסטינית לצד מדינה יהודית, אבל המדינה היהודית הזאת שהייתה קמה לפני השואה, הייתה יכולה כבר להציל מיליונים לפני השואה כמדינה שיכולה לתת פספורטים. לא רוצה להיכנס לכל השאלות הללו. אני רק אומר שבפנטזיה הסיפורתית, אני יכולתי לדמיין
כל מיני אפשרויות שהוחמצו, שיכלו לתת פתרון, כיוון ש... והפתרון הזה יבוא דווקא מן הצד המזרחי, כלומר מן הצד של המיעוט, מהצד זה שהוא לא הרוב, כיוון שהוא יכול באיזו אינטואיציה להבין טוב יותר את המצב המסובך כאן ולתת תובנות יותר מעניינות. אני אשאר עוד דקה בפנטזיה הספרותית, ואני אדלג, אני אשאר אחר כך על מסע אל תום האלף, אל תום האלף שראה אור ב-97, ואני אקפוץ לכלה המשחררת, כיוון ששם בעצם אחת השאלות, כן, שאתה שואל, זה השאלה על ה, בין היתר על השירה, גם השירה הערבית, כן, ומכאן אני רוצה להתחיל להתכוון אל המקום של הספרות, ואני אקרא ציטוט אחד משם שיבהיר את הדברים. ריבלי נקרא בין אחריות של רב מזרחנים להזהיר את עמיתיו מפני פרשנות מוטעת, פרי משאלת לב, לבין החשש שיטיל ייאוש גדול. אם יכריז ברבים, אין לנו שום תקווה להבין רציונלית את הערבים, ולכן אין ברירה אלא לחזור ולהתעמק בשירתם. שזה שאלה מעניינת, זאת אומרת, אם את מה שלא ניתן להסביר עלינו לשורר, אני חושב שכל עם כדאי להבין אותו דרך שירתו, לפעמים עובר לפי הפוליטיקה. אם מישהו היה קורא טוב את גתה, שנכתב ב-1840, נראה משהו כזה, על אדם שבחר את נשמתו לשטן, היה יכול להבין מה העם הגרמני עשה 100 שנה לאחר מכן. כלומר, לקרוא ספרות, וספרות אמיתית, חודרת לקודים הפנימיים, היה אפשר להבין גם את העם, גם אותנו אפשר היה להבין טוב יותר לפעמים דרך השירה, דרך הספרות שלנו, ספרות התחייה, מאשר להבין דרך הפוליטיקה או דרך ההתנהגות או דרך הסוציולוגיה. אצל הערבים זה במיוחד, וכאן אולי יש ערביסטים שיעידו על זה, אצל הערבים במיוחד יש פער עצום בגלל חוסר החירות שמרגישים. בין הפרוזה לבין השירה. בשירה, וזה פועד עג'מי בארמונות ה... איך זה נקרא? אמרות החול של הערבים. כן. ואז היכולת שלו, של השירה, ללכת הרבה יותר רחוק מאשר הפרוזה, מבחינת מה שנקרא חשיפה של המגרעות, של הבעיות הסוציולוגיות, של כל מה שקשור בכך. השירה נועזת הרבה יותר, כיוון שהיא כאילו משחקת על פנטזיה, משחקת על חרוזים, כלומר נותנים לה חופש, קחי ותקחי את החופש שלך, אנחנו לא לוקחים אותך יותר מדי ברצינות, השליטים לא לוקחים אותך יותר מדי ברצינות, ובשירה אתה לפעמים מוצא תובנות והבנות הרבה יותר עמוקות, מאשר שאתה מוצא בפרוטוקולים של ישיבות ממשלה או ישיבות השליטים על כל מה שקשור בכך. וזה פועד עג'מי תפס את זה כאשר הוא ראה את הכאוס הזה שאנחנו רואים אותו היום בעולם הערבי ואת הנפילות העמוקות שלהם, שאנחנו מבינים אותם שהיה להם ניגועים מוקדמים יותר. אז ריבלין, וזה כתבתי ב-2001, כן, לא ידעתי עד את כל החרוס הזה שקורה עם דאעש ועם כל מה שקשור בכך. הוא אומר, צריך לקרוא את שירתם, להבין אותם, להכניס, להבין אותם רציונלית, לא יעזור כל כך כמו שתבינו דרך שירתם. אגב, חיים גורי אמר את זה לפני מלחמת יום כיפור. הוא אמר שאמרו לו מצרים, אם הייתם קוראים טוב את השירה שהתפרסמה במצרים, בין מלחמת ששת הימים למלחמת יום כיפור, הייתם מבינים שהמלחמה הולכת בקרבה. הייתם צריכים לקרוא, לא קראתם מספיק טוב את השירה שלנו, אז הייתם... כך שמבחינה זאת, ובאמת ב-2000 ובקלה המשחררת, נתתי מתוך הרצה, אבי היה מזרחם, זה היה בעצם מקצוע שהוא למד אותו, למרות שהוא בספרדי, בין הארץ וכו', אז הוא הלך ללמוד, לעשות את הדיסציפלינה של אוניברסיטה העברית, בין הבוגרים הראשונים של
מוסמך האוניברסיטה העברית, וכתב דוקטורט על העיתונות הערבית בתחילת המאה ה-20, שצפתה את הציונות יותר טוב מאשר הציונים עצמם, צפתה את, את הצורך של הציונים, את הדחף של הציונים להקים מדינה, כאשר הציונים פחדו להגיד את המילה מדינה, ואחר כך אמרו בית לאומי, וכל מיני דברים מן הסוג הזה. בסופו של דבר, המזרחנים האלה, שכמו שאני אומר, הכרתי אותם גם בבית, גם כחברים של אבא, ואבא עצמו כמזרחן ששלט שליטה מלאה בערבית, כל זה היה בשבילי מחווה בספר הזה, הקלה המשחררת, כאשר הריבלין הזה, סביב איזה בעיה שהוא מתעסק בה באלג'יריה, מנסה להבין את, את המהות שמתרחשת כאן בינינו ובין הפלסטינים. תודה. מהשירה, אולי שאלה אחת קטנה על המוזיקה, באותו רומן נשאר לרגע, הוא מוביל את הילד הרציני בניצוח רך ואישי בשביליו הקסומים של הפרק הראשון של הקונצ'רטו לכינור מאת מנדלסון, שיצעיד אותו בביטחה אל לב המערב, אבל בתנאי שלא יבגוד במזרח. מה זו הפידה הזו? תראי, יש בעיה, יש בעיה, אני רואה בקונצרט הפילהרמונית מופיעים נגניות סיניות, יפניות, הולכות עם סמלות כאלה. מי שמכיר את הפילהרמונית שם, מקושי נזכר. דקות כמו שיבולת של אורז. יפן, סין, מה להם ולתרבות המערב, מה להם ולמוצרט ולבאך ולכל מיני, לא באו מכל מיני. איך הם ימצאו את זה? תמיד תסתכלו במצו כמה נגנים מן המזרח הרחוק ישנם. יש הודים שמרימים. אתם הולכים למוזיאונים באירופה, אתם תראו שם המון יפנים קטנים, פינים קטנים, פיליפינים, כל מיני כאלה. לא ערבים. לא ערבים. הם לא. בכל שאתם מוצאים, אולי אני טועה, כמו שאתה מוצא את, את הגישה הזאת, להגיד, תרבות המערב היא גם תרבות שלנו. אנחנו, מה, ותרבות עולמית. באך שייך לגרמניה, הוא שייך לכל העולם. לאונרדו דה וינצ'י שייך לאיטליה, הוא שייך לנו. זה שיאי העולם, שיאי התרבות, הם תרבות עולמית, וככה תפסו אותם כולם. גם יפנים וגם סינים ארוכים, מבלי לוותר על התרבות שלהם. הם לא החליפו תרבות בתרבות. למה כל כך קשה לערבים לאמץ את תרבות המערב ולעמוד מולה תמיד באיזה מין חצי איבה? זה לא בגלל קולוניאליזם. אולי אני טועה כאן. הקולוניאליזם, מה שאלו הצעיד עשה מזה אחר כך סיפור שלם, מה היה הקולוניאליזם? הבריטים בסוריה או בעיראק, בקושי הגיעו שם, כבשו את זה ב-1917, וכבר הם היו עצמאים אחרי 10 שנים, 15 שנה. זה אפשר להשוות לקולוניאליזם שהיה בווייטנאם, או שהיה בסין, או שהיה אפילו בהודו של האנגלים, או בקניה ובמקומות אחרים. הם כל היום בוכים על הקולוניאליזם, וגם אותנו צרפו לתוך הקולוניאליזם, למרות שאנחנו לא באנו כאן לקולוניאליזם, אלא באנו לעשות משהו בעצם חמור יותר, לקחת את הארץ מהם. אבל מה פתאום העניין הזה של קולוניאליזם, שאני עדיין מעסיק אותם כל הזמן, ופה עולים את כל חטאותיהם. וזאת תרבות שעד לפני 400 שנה הייתה תרבות מובילה, בתרבות העולם. התרבות המוסלמית, הערבית, מספרד והלאה, ובעיראק ובפרס, תרבות עם המון הישגים. ולמה פתאום המנוע הזה, האסלאמי הזה, פתאום משתתק? הם מאשימים את הטורקים בזה, אני יודע אם זה נכון או לא נכון, אבל בסופו של דבר, המנוע הזה דמם, ולא רק זה, אלא גם לא הצליח לקלוט דברים מן החוץ. לכן ההקלה המשחררת על כל מה שקשור בכך, היה ניסיון להיכנס ככה לתוך הסבך הזה
דרך הדמות הזאת של המזרחן, שהוא פרופסור באוניברסיטת חיפה, והוא נתקע בעבודה שלו, ומתחיל ככה לטייל גם בין הכפרים הפלסטינים, ולקבל ככה שאר רוח. וברמה מסוימת אני תמיד, היה לו מכאן, היה מישהו שתקף את זה בשם הפוסט, פוסט-ציונות, או השמאל, או משהו מן הסוג הזה, ואני כל כך שמחתי שהספר הזה הפך להיות לספר לימוד במכללה הערבית בחיפה, ושערבי ישראלי כתב עליה עבודה דוקטורט. כלומר, כל מה שפחדו שם, השם הערבים לא יוצאים מספיק יפים, כמו שתמיד מפחדים לגבי מיעוטים, הם ירצו בסדר גבור, הם ירצו אמיתיים, זה לא הבעיה, יפים או לא יפים, אמיתיים. ואם אתה מרגיש כלפיהם, מה שאני הרגשתי גם כלפי אותו נער נעים, והתחלתי איתו עם הנער נעים במאהב, שהוא חימם לי את כל הרומן בעצם. הוא, ברגע ששמעתי את קולו, כאילו מיד נתן חיים לכל המשפחה היהודית הזאת, אז ככה גם הערבים ביצירות המשיכו להיות אנשים שיש לי אליהם אמפתיה, אבל עם ביקורת, היסטוריה. אתה כותב באחיזת מולדת שראה אור ב-2008, מורה נערץ להיסטוריה בתיכון צבי יבץ, שהיה מתחיל שיעור היסטוריה בניתוח משחקי ליגת כדורגל ועובר למשחקים אולימפיים, חיבור בלתי נשכח זה הפך עולם למקום וזמן משותפים. עכשיו אני רוצה לשאול, הגענו אל מסע אל תום האלף, בעצם אחת השאלות הגדולות שם זה כיצד לזכור וכיצד לתאר את הדברים באופן שייצור איזשהו חיבור, תפר אולי, האם זה התפר שאתה מדבר אליו, בין תרבויות שונות, לדלג מעל שנים, תקופות, איך זה מתרחש ברומן, איך זה מתקשר לשאלה של לתפוס את הקורא, לעורר בו הזדהות, לגרום לו להבין דבר מה על אותה תקופה. באמת, זה ספר שמצד אחד אני אולי הכי גאה בו, ברמה מסוימת, על המאמץ לרדת 1,000 שנה אחורה, אל סוף האלף הראשון, ולנסות לתאר הוויות, הוויות לא רק של יהודים, גם של נוצרים, גם של ערבים, גם כל מה שקשור בכך. מה שהצליח היה במרמני. במרמני ירדתי בסך הכל מ-1982 כבערך 140 שנה, 150 שנה, ונעזרתי גם באבא שלי, שאתה מכיר אותו טוב ואתה מכיר את הכתבים שלו, שחקר מאוד את הפולקלור הספרדי וחקר גם את הערבים, ובספרים שלו על ילדות בירושלים הישנה, ילדות הבית והמטבח בעולם הספרדי, בעיר העתיקה. כל הדברים האלה נתנו לי חומר גרם, זה היה אחרי מותו. והדבר שאני הכי הכי מצטער עליו זה שהוא לא קרא את הספר הזה, והיה יודע, כיוון שהוא חשב שאני ככה לא די מזלזל בחומרים הפולקלוריסטיים שהוא עשה, אבל באמת נעזרתי בו וגם הקדשתי כמובן את הספר לו. אבל אז ראיתי מה זה נקרא לי לחזור רגע אחד להיסטוריה. זה קשה, זה קשה, כיוון שבשביל נניח סופר בריטי או סופר צרפתי לכתוב על המאה ה-19, על פריז או על לונדון, קל מאוד. כל כך הרבה דברים עומדים, אותו דבר, עומדים ניצבים באותו מקום. כל כך הרבה ספרות נכתבה במאה ה-19, ספרות צרפתית שממנה הוא יכול, ודוקומנטים, הצרפתים במיוחד, הם אלופים ביכולת שימור ההיסטוריה שלהם, והאנגלים גם כן וכו'. כדי לחזור לירושלים של 1848, כאשר חיו בכל ארץ ישראל כ 10,000 או 5,000 יהודים. תחשבו טוב, כבר העם היהודי היה 2.5 מיליון בארץ ישראל, ארץ אבותינו, ארץ הזאת, ישבו כאן בערך 15,000 יהודים, 20,000 יהודים. בהצהרת בלפור ישבו 50,000 יהודים מתוך עם שכבר היה 14 מיליון. זו אהבת ארץ ישראל הגדולה. ואף
אפגניסטן ישבו בתחילת המאה ה-19, 40 אלף יהודים, אפגניסטן תארו לכם, ופה ישבו 5,000 או 10,000. זה הבעיה הכי חמורה של היחס האמיתי של עם ישראל לארץ ישראל, שהיום מנסים לפאר אותו ולשפץ אותו, אבל זה היה הדבר שעליו שילמנו את המחיר הכי נורא שהעם יכול היה לשלם בהיסטוריה. לא חשוב. לא אתחיל עכשיו לעשות את החשבונות. אבל לחזור לעיר הנניח לירושלים של 1848, צריך לעשות את זה בדמיון, מה הייתה העיר העתיקה ב-1848? קילומטר המרובע הזה, היו בו חלקים, כמה שהוא קטן בסך הכל, קילומטר מרובע, ובתוכו היו חלקים שלמים שהיו שוממים מאוד, שעדיין לא נבנו. ולנסות לשחזר את זה, אז כאן באמת עזר לי גם ספרים של אבא שלי, גם ספרים אחרים, שיכולתי לעשות את השחזור הזה דרך הדמיון, במיוחד של ירושלים, שהיא בעצם הגיבורה המרכזית של מרמנים. אבל לחזור 1,000 שנה אחורה, ואז קיבלתי את האומץ הזה, בכלל גם שהיה כאילו החילופים של האלף, כן? עברנו מהאלף השני לאלף השלישי. אז אמרתי, אם אני רוצה שמישהו יזכור אותנו עוד 1,000 שנה, אל תדאגו, אף אחד לא יזכור אותנו עוד 1,000 שנה. אני מסיבה הפשוטה שמבחינה ביולוגית אני אקבע אחרים. השתילו לנו כאן לכל נהיה מנוי מפלסטיקים כאלה וכל זה, לפחלה לא יהיה אותו אדם, הם הסתכלו עלינו כמו על קופים כאלה, משהו כזה. בסדר, אבל לא שאלה, מי יזכור אותנו עוד 1,000 שנה. עוד איכשהו מקיימים רציפות ביולוגית, אבל מה שעושים היום ברפואה, בראש יהיה בכלל מחשב, אז אמרתי, אם רוצים שמישהו יזכור אותנו עוד 1,000 שנה, צריך ללכת אחורה 1,000 שנה אחורה. ועשיתי את הסיפור הזה. ואז באמת יהדות הדרום או יהדות המזרח הייתה יהדות של הרוב של העם היהודי. רוב העם היהודי חי בארצות האסלאם, רק מיעוט חי באירופה, שהייתה אז אירופה דלה ופראית ומשונה ומפגרת בהרבה דברים. הכוח, העוצמה הייתה, העושר הגדול היה בארצות האסלאם. ואז העליתי את השאלה שקשורה הייתה בעניין המוסרי. כיוון שהרבה פעמים השאלה היא איך יהודים שחיו בעצם בארצות שונות, בקודים שונים תרבותיים, בציביליזציות שונות, בכל אופן שמרו על איזושהי מסורת אחידה. שמרו על איזושהי סמכות, לא היה סמכות של מלך, לא הייתה סמכות של נסיך שקובע זה הקוד ומטיל אותה על כולם, אלא העובדה היא שבעצם ברמה מסוימת השאלה הייתה איך שומרים על אחדות. הלו, כאן אתה יודע, נניח הרמב״ם, כמה נלחמו נגד הרמב״ם, אבל למה הרמב״ם ניצח? הלו, הוא לא היה לו שום משטרה ושום קוד ושום שר ביטחון או שר משפטים או שרת משפטים שתכפה על העם את הקודים שלו. הקודים האלה היו צריכים להתקבל במשא ומתן בין הגזרות השונות של העם היהודי. בעצם זה היה העניין, והשאלה הייתה איזה קוד מנצח ואיזה קוד מתכופף. ולכן דרך השאלה הזאת, כאשר יהודי הצפון, יהודי אשכנז, שהם בעצם חכמי אשכנז, שהם בעצם הבסיס למה שאנחנו קוראים האורתודוקסיה המודרנית, האורתודוקסיה, כן? הם הבסיס מול יהדות המזרח, או יהדות ארצות ערב, במרוקו, בצפון אפריקה, שהיא מרובת נכסים, עשירה, וגם ברמה מסוימת חיה בהרמוניה עם סביבתה המוסלמית, הרבה יותר מאשר היהודים חיים עם סביבתם הנוצרית. כמו שבין הנצרות והיהדות יש ריב הרבה יותר מהותי מאשר בין האסלאם לבין היהדות. היום זה בגלל העניין הסכסוך הישראלי הערבי, שזה מתעורר באופן עמוק כל כך, אבל זה לא נכון. האסלאם אין לו אותה איבה בסיסית שיש הנצרות, סביב העניין שבעצם הנצרות נולדה מן
יהדות ורבה עם היהדות. בעוד שהאסלאם זה היה מהלך משלו, הוא לא היה מהלך אנטי-יהודי, יותר מאשר הוא היה מהלך אנטי-נוצרי. והנה השאלה הזאת שעלתה אף סביב עניין הביגמיה, סביב העניין של תקנת רבי גרשום מאור הגולה, שקבע שיהודי אסור לו לשאת יותר מאשר אישה אחת. זה היה גם מכוון גם ליהודים אשכנזים, כיוון שיהודים אשכנזים היו סוחרים בינלאומיים, וכסוחרים בינלאומיים הם היו לפעמים באים ליופים מהבית שלהם, אני יודע, לאיזה כמה חודשים, ולפעמים לשנה או שנתיים, ובדרך, בנמל, הם היו מוצאים להם אישה נוספת כדי להחזיק מעמד במשך הזמן הזה. אז הוא לא חשב דווקא על היהודים המזרחים, הוא חשב על היהודים האשכנזים שהיו סביבו וקבע יהודי, מה שנקרא, יכול לקרות לו רק אישה אחת. וזה אמירה מוסרית. זה אמירה מוסרית, שוויון הגבר עם האישה. והאמירה המוסרית הזאת של קבוצה קטנה מאוד, שגרה שם ביער השחור, בסביב פרנקפורט, שאחרי 100 שנה מהספר הזה הושמדה לחלוטין במסעי הצלב, ורמייזס, מייר, והעיירות אחרות שם. משם יצאה התקנה הזאת שיהודי לא יכול אלא שיהיה לו אישה אחת. ואז מולו עומדת יהדות המזרח, שבאה לפי התורה ולפי ההלכה, יש אפשרות שיהיו ריבוי נשים. בכל בתורה יש אנשים עם גיבורי התנ״ך, הם בעלי מרובי נשים, ואין שום איסור על זה. יוצא קוד חדש. והבעיה היא איך הקוד של המיעוט, המיעוט הדל, המיעוט ברמה מסוימת המושפל, המיעוט שחי גם בקונפליקט עם סביבתו, מצליח לכפות או לשכנע את הרוב שחי בצורה הרבה יותר בטוחה, גם בארצו וגם במולדתו, איך הוא יכול לכפוף את הקוד המזרחי מול הקוד הצפוני או האשכנזי, כפי שתקראו את זה. זה היה באמת מרתק לי לכתוב, כיוון שאני סידרתי לי קשורה של היסטוריונים, כיוון שהיהודים, אתה לא יכול למצוא כמו ב... אם רציתי לדעת איזה רחובות היו בפריז בשנת האלף, יכולתי לפתוח בספרייה, וידעתי בדיוק איזה רחובות היו ואיזה מנזרים היו, כמו שהצרפתים, דרך מסורת הענל שלהם, הם יודעים לשמור יוצא מרקל על תרבותם ועל ההיסטוריה שלהם. אבל העם היהודי הוא לא עם היסטורי. זה לא נכון, אנחנו לא עם היסטורי. אתם 1,000 שנה חיו יהודים בפולין. אתם יכולים לדעת מה היה המטבח בפולש, בבית היהודי פולני במאה ה-13-14? אנחנו גם, אני הרבה פעמים אומר ליהודים אמריקאים, אם היהודים אמריקאים ייעלמו, שום דבר לא יישאר אחרי מבחינה פיזית. שום דבר, לא יהיה. הבתי כנסת שלהם יהפכו להיות, אני לא יודע, מרכזי ספורט או משהו מן הסוג הזה. כאן אנחנו רבים על עצמות יבשות שלפני 1,000 שנה, מזיזים כבישים בגלל עצמות של יהודים שחיו כאן, וטריטוריה, ומולדת, וזהות. אבל ביהודים לא שמרו על ההיסטוריה, אבל היא נשמרה ההיסטוריה, היא נשמרה דרך, לא באופן פיזי, לא באופן חושני, היא נשמרה בתוך הספרים. וכאן באמת עזרו לי היסטוריונים, שבניתי בשורה שלמה של היסטוריונים של ימי הביניים, שמאוד שמחו לעזור לי, החל מבן ססון של... ואחרי זה ישראל יובל, וכמובן גם ספראי, והיו מומחים לאוניות מוסלמיות. היה לי רשימה שלמה, היה לי את כל הטלפונים שלהם, והייתי צריך איזה בעיה, כמו שאני יושב ואתחיל לנבור בספרים עתיקים כאלה כדי למצוא מה היה האוכל או מה היה הלבוש, אבל בכל אופן אתה צריך להקים דברים חיים. אז הייתי מטלפן, אם היו באונייה, הייתי מטלפן להיסטוריון שלי ושואל אותו, אני הם רעבים, הגיבורים של רעבים, אני יכול לתת להם תפוח אדמה. 500 שנה הם צריכים לחכות, אז יקבלו תפוח אדמה.
אני יכול למזוג להם כוס תה, מה תה? תזרוק להם מים חמים, מים רותחים, קצת תאנים יבשות והם ישנו את זה. מה תה? איזה תה? מנעו ממני אנכרוניזם כזה, ההיסטוריונים. זה מאוד יפה, והיה באמת שיתוף פעולה נפלא. אני חושב שבאמת מפעם לפעם בין הספרות לבין ההיסטוריונים יכולים לעשות שיתוף פעולה מאוד יפה ומאוד נעים. אבל מצד שני, הם יכלו לתת לי טיפים שלא שיערתי שהם ייתנו. למשל, שבוורמייזה בשנת האלף או אלף ומאה או משהו כזה, אני לא לוקח את התאריכים בפודיה, היה בית כנסת לנשים. נשים עם תליתות ועם תפילים. זאת אומרת, היום שאתה רואה את המריבות המטומטמות ליד הכותל שם, כאשר נשים מתפועלות ולא נותנים לנווה, היה בית כנסת אלף שנה לפני כן. בכלל, כשאתה מתרחק אחורה, אתה לא מוצא שהיהודים היו יותר פנאטים. הפנאטיות של נעשית יותר חזקה בגלל שהם עומדים כל הזמן מול החברה החילונית, ולכן הם צריכים להיות פנאטים יותר. אבל כשהם היו בתוך סביבתם הטבעית, הם מאוד הרשו להיות פנאטים כאלה, ואתה מוצא פתאום בית ספר, בית כנסת עם נשים שהיו מתעטפות בטלית ועם תפילין. וזה היה באמת הצורך לעשות את הרימות הזה דרך היהודי הזה העשיר שמביא את הוריו לדין תורה סביב העניין של הביגמיה שהיא מותרת ולהוכיח להם על שתי נשותיו היפות שאפשר לשאת שתי נשים ולאהוב אותה באותה מידה ושם עומדים מולו בתפיסה מוסרית אחרת. והמעניין היא איך הקוד של המיעוט, במידה והוא לפי דעתי מוסרי, הוא בעצם מכופף את הקוד של הרוב. וזה בעיניי היה תרגיל שלא תמיד הוא מצליח, אבל אני מקווה שהמיעוט שאני שייך אליו מכופף את הקודים של הרוב שאני לא שייך אליו. אוקיי, שאלה אחרונה, ואחר כך אתה תקרא מתוך הספר החדש, על הממונה על משאבי אנוש שראה הוא בשנת 2004, זה בעצם הרומן האחרון שאני רוצה ככה להתייחס אליו כאן במובן מסוים. התבטאת באיזשהו מקום, אמרת שמדובר בדילמה מוסרית ולא פוליטית, אז זה משהו שאולי תוכל להתייחס אליו. ושאלה נוספת שקשורה בהתגלות, כי יש רושם ששם אתה הולך למרחב אחר, אולי, ואני פשוט אצטט, אף שהממונה על משאבי אנוש לא חיפש לעצמו את השליחות הזאת, הנה עכשיו בקרינה הרכה של הבוקר, הבין שנובעת ממנה משמעות שלא ציפה לה. ולאחר שתורגמה לו והתבהרה בקשתה המדהימה של האישה הזקנה, שעמדה בגלימה כנזיר ליד המדורה הגובעת, הפעימה אותו התרוממות רוח. וירושלים זו, המתייסרת והמרופטת שיצא ממנה לפני שבוע ימים, התחדשה לו לפתע בזיו חשיבותה, זו של ימי ילדותו. מכאן איך אפשר לחזור לאותו תפר? העניין המוסרי בכלל העסיק אותי באופן כללי, גם סביב העובדה שהספרות לפי דעתי, הספרות באופן כללי, לא רק הספרות העברית, הספרות הכללית זנחה את המאבק המוסרי ואת הדילמות המוסריות שעומדות במרכז הספר, בקדמת הבמה. יש כמובן תמיד שאלות מוסריות שנובעות מכל יחסים בין בני אדם, ולכן בפרוזה תמיד יש שאלות מוסריות שקשורות בתיאורים של יחסים בין בני אדם. אבל להעמיד, כמו שהעמידו במאה ה-19 או בראשית המאה ה-20, את השאלות המוסריות בקדמת הבמה בספרותית, זה הלך והתמעט לפי דעתי, וזה גם הסיבה שלפי דעתי שהיום הספרות הפכה להיות לא כך חשובה. לא כך חשובה, לא מצפים, אני מדבר באופן עולמי, אני לא מדבר רק באופן ישראלי, גם באופן עולמי. כלומר, המדיה עושה את העבודה המוסרית, החוק, הפסיכולוגיה מסבירה כל דבר,
ואי אפשר להביא ספר כזה כמו שמי דוסטויבסקי על החטא ועונשו של אדם, דילמה מוסרית, בלי להיכנס עמוק ולברר מה היה הבעיות של הילדות של רסקולניקוב, או מה היו הבעיות של אנה קרנינה בילדותה, כדי להסביר את הזה, אלא האדם עומד והדילמה המוסרית עומדת ישר, ובתוכה בעצם מתרחש המאבק המוסרי שהקורא נכנס אליו ומבין אותו, וגם הספרות הייתה יכולה, כמו שהיא יכולה לפעמים ליצור סיטואציות מוסריות שאינם בחיים, ודרכם בעצם להבין, לעשות הכרעות מוסריות או לחדד את הראייה המוסרית. לפי דעתי החזרה של הדת היום, בכל השטחים, החזרה של הדת, שחשבנו שהיא כבר תגווה לאט, חזרה בדת היהודית, באסלאם, כמובן, בחלקים רבים של הפרוטסטנטיות הנוצרית בארצות הברית, היא נובעת מן העובדה שאנשים רוצים קצת קודים של התנהגות, שהם רוצים להתלמד על זה, ולכן יש החזרה הזאת אל הדת, מה שהספרות והאומנות לא נותנת. וזה חבל, שהספרות זנחה את הדבר הזה. מכל מקום, שיחותו של הממונה על משאבי אנוש העלה את השאלה של ירושלים, כן? שהיא קשורה באמת בכל פתרון שיהיה כאן, תמיד נתקל בבעיה איך לחלק את ירושלים, אפשר לחלק את ירושלים. לכן אני רואה אותך מיד, אני שואל איך אתה מחלק לנו את ירושלים. וירושלים בסופו של דבר, והציונות פחדה מירושלים. הציונות, אני חושב שהרצל הגיע לכאן, הוא היה תחיל להישאר כאן 8 ימים, הוא ברח אחרי 5 ימים מירושלים, משהו כזה. ברכת סנדסון הגיע לארץ והגיע לירושלים מלי אחרי 8 שנים. ובכלל, ידעו שירושלים זה מוקש. מוקש, כיוון שירושלים היא כמובן יש לה מערכת והילה וקונוטציות וחשיבות מעבר להיותה עיר כפי שהיא. והממונה על משאבי אנוש, שבעצם מין בירוקרט כזה, שפתאום זורקים לו, בעל המאפייה זורק עליו את העניין שאחת מהעובדות נהרגה והוא לא זיהה אותה, והוא לא ידע שהיא נהרגה, והמשיכה לקבל משכורת. ועכשיו הולכים ותוקפים את המאפייה על זה שהזניחה את העובדת הזאת. והוא צריך עכשיו לקחת אחריות, למרות שהוא אומר אני לא אשם מבחינה בירוקרטית, ואיך מבחינה אט-אט, מכפייה בירוקרטית, לטפל בבעיה שהוא מרגיש כל הזמן ממורמר, כיוון שהוא לא גרם לה, איך מבעיה בירוקרטית, משרדית, הוא הופך עד עד לשליח בעל בשורה רוחנית, בעל משמעות רוחנית, ולוקח את האישה המתה הזאת, עובדת הזרה שהיא נוצריה, שבאה לירושלים כמין צליינית בעצם, צליינית, הוא צריך להחזיר אותה לארץ מולדתה, ואז אומרים לו, תשמע, היא לא... אל תחזיר אותה לארץ מולדתה, אמא שלה אומרת, היא צריכה להיקבר בירושלים, כיוון שירושלים שייכת לכל העולם. וירושלים באמת, וזה הדרך לפי דעתי היחידה לפתור את הבעיה הזאת, לשדרג את ירושלים, מיוחד את העיר עתיקה, להעלות אותה, לא עם דגלים, עם נפנופי דגלים, לא פלסטינים ולא ישראלים, לשדרג אותה למעמד, שמו שהיא נראית בתוך הספרות, בתוך האומנות, בשייכות שלה לשלושת הדתות, וערס המונותאיזמוס, לכל מה שקשור בכך, לתת לה את המעמד הזה, ולוותר על הריבונות המצומצמת, ההצהרה שרוצה לתפוס אותה, ולהפוך אותה למשהו אחר. זה כבר היה מסר שהוא כמובן ברוחי, אבל לא יודע לי. המדינה, אבל אתה ניכנס לפוליטיקה כמובן.
מזל שאני נקרא לכאן, אז אני אקרא כמה עמודים מהרומן החדש שנקרא מנהרה, שהוא גם דן בכמה וכמה בעיות שהעליתי כאן, וככה לתת איזו טעימה ראשונה, רומן יוצא עוד כבר, בטח חודשיים, שלושה, שהוא יעבור את כל הדבר, אבל לתת איזו טעימה ראשונה. את רוצה טוב, אז נפתח את השיחה לשאלות. אני רוצה לשאול לגבי הנושא של מזרח ממערב, לגבי תוכנית הלימודים של משרד החינוך. מה דעתך לגבי ההכנסה או האמירה של משרד החינוך, בעיקר בספרות, להכריח או להכניס ספרות מזרחית לבחינות הבגרות, נקרא לזה העדפה מתקנת, או איך שנקרא לזה. מעניין אותי לדעת מה דעתך על ההנחיה הזאת. תראי, אני נגד ההנחיה הזאת כהנחיה גורפת. כשהיה ביאליק, ביאליק הוא שלי, למרות שאימא שלי מרוקאית ואבא שלי הוא מזרח ירושלים. ביאליק הוא שלי, כמו שצ'רניחובסקי הוא שלי. למה להתחיל לחפש ללבור בכל מיני פיוטים של המאה ה-16-17 שנעשו במרוקו או במקום אחר כדי לתת לזה? אני לוקח ספרות, בקום וכל לימודי הספרות הם בעייתיים ממילא, ויש עד שהתלמידים בכלל מתחברים לזה. תן להם את המיטב שבמיטב, תן להם את המיטב שבמיטב. הלוא אנחנו בקום וכל עומדים מול דור שכותב ולא קורא. כולם כותבים ולא קוראים. הוצאות הספרים מלאות בכתבי יד, שולחים. אדם כותב, פייסבוק, אחר כך עוזר, יש לו מסקט, שולח את זה, והתוכנה מתקנת לו את שגיאות הכתובות. והוא שולח את זה וזה, ויש לו, ויש לו ספר, ואומרים לו, זה לא יודע, הוא נותן עוד 20,000 שקל, 30,000 שקל, ואתם רואים מסטמצקי, ערימות של ספרים, אתה בא לקנות ספר אחד, אומר לך, קח עוד 3 ספרים. תן עוד כמה שקלים ותיקחנו את הספרים שהם גרמים, אתם מפנות את המדפים, שמלאים צעצועים. אז מה כאן לקח את המיטב של המיטב, לקח את הדברים הטובים ביותר. למדנו תרגמת יווניות, למדנו את הסיפורים הכי יפים של עגנון, סיפורי אהבה של עגנון. לא עושים חשבון כאן, זה הכל שלנו. גם הספרות הקלאסית שלנו, גם הספרות העברית לבית דבר. ולא להתחיל לבדוק בציציות אם זה היה, הוא חי לו בפז, או חי לו בלונסק או באיזשהו מקום אחר. לכן, לפי דעתי, זה עוול, כמו שאז מכריחים. ואז מתחילים להוציא כל מיני דברים שהם, אני מצטער, אני לא עושה את זה, הוא אומר, יהודה, לוי, אבן גבירול, כל זה למדנו, למדו תלמידים כאשר רוב הציבור בארץ היו אשכנזים, כן? וזה היו הגיבורים הכי גדולים, יהודה, לוי, אבן גבירול, ואלחריזי, ובן עזרא וכולי. לא היה שום חשבונות מהם הם מפרדים או אשכנזים או... העיקר והמיטב, ולתת את המיטב ולעשות בצורה אהבה על הספרות, ולא לתת, להתחיל לחפש ולעשות איזה איזון מתקן. כן. אני רוצה לשאול, יש לך תשובה או השערה על הסיבה שהספרות המזרחית לגבי השאלה למה התרבות הערבית דממה? למה אחרי כל כך הרבה מאות שנים שבחלקם גדול יהודים היו מעורבים באופן מאוד חזק, מה קרה להשתתפות הזאת? מה הסיבה? אני לא יודע. אני צריכים המתרחבים להגיד את זה, מה קרה שהמנוע הזה קבע. וכל הזמן בעצם התפילה שלי שהמנוע הזה, שאנחנו נמצאים על ידו, הוא מסביבנו המנוע הזה. אז המנוע הזה שידלק מחדש. וכשאני שומע כמה ספרים יוצאים במצרים, אני אומר כמה ספרים שיוצאים
בישראל הקטנה. זה חרפה, כן, מה קרה? אז אני לא יכול לתת לתשובה הזאת. התשובה הזאת צריכים לתת מזרחנים, אמיצי לב שיכולים לומר את זה. הם עצמם, אני מצטער לומר, הם לא מספיק ישרים. רק ברגע שהם יוצאים מגבולות המדינות הערביות, הם מקבלים עומד. אדוארד סעיד, מבחילה מכבודו, עם כל האוריינטליזם שלו וכל מה שקשור בכך, אם הוא היה רואה עכשיו מה קורה בעולם הערבי, הוא לא היה מדבר בביטחון כזה שהכל נבע בגלל העובדה שהצרפתים או האנגלים כתבו, הביאו דיווחים לא נכונים על המזרח. לא, נכון. ואני רואה את זה אפילו עם הסופרים הערבים הישראלים, שחלק מהם לא מוכן לכתוב בעברית, בערבית, אלא כותב בעברית, כן, למה? לא, יש לכם כאן מיליונים של קוראים, תכתבו אליהם. אז לא יודע, לא יודע, לא יכול לתת שלא מסמכת. בהקשר של זה, בהתייחסת כאן לשאלה של הריחוק של של הערבים, של המוסלמים, ואני חושבת שגם היהודים שחיו שם מהתרבות המערבית, כן, שלא רואים אותם במוזיאונים, שהם לא מתעניינים, כאילו יש איזשהו פחד מהתקרבות לתרבות המערבית. למה זה קורה? יש גם אצלנו, אצל ארז ביטון, יש שורות שהוא מדבר על כך שהוא מקשיב לניסות של באך ביהודית מרוקאית. אבל זה בלילה, בהסתר, שאף אחד לא יראה ואף אחד לא ישמע. אני לא יכול להיכנס לכל הווריאטיות של היהודים המברכיים, כמו שיש כל כך הרבה, וגם ביצירה ובשירה, היום מתעוררות וכל זה. הם צריכים להבין שהם באו מהמצאות, היתרון של היהודים האשכנזים זה לא יתרון גנטי. הם חיו בתוך סביבה שהיא קדמה אותם. זה קדמה אותם, זה לא ההישגים העצומים של היהודים האשכנזים וכו'. יאלי קרא את פושקין ואת גוגול ואת כל הדברים האלה, והם למדו את זה מתוך התרבות שבתוכם חיו, הם לא המציאו את זה בעצמם. ולכן הם צריכים להבין שהם באו מתרבות חלשה, שהייתה חלשה, והם צריכים לשלם, שילמו את המחיר שלה, אבל בסדר, בסך הכל אנחנו רואים התקדמות עצומה מבחינת ההתאמות שלהם והכניסה שלהם לתוך התרבות הכללית, לתרבות הכללית. אני חושב רק שאם נכנסים כל הזמן לקיפוח הזה, הקיפוח, היה דנס ביטון ישר, אני מתחיל לדבר על הקיפוח. אז אמרתי, בואו, תראה, אתם ישבתם פה, סוריה, עיראק, מצרים, והאימפריה הטורקית, יכולתם לבוא ברגל לארץ הזאת, עם הקל, יכולתם לבוא לארץ. ואז שהאשכנזים היו באים, הייתם שולחים אותם לדימונה ולירוחם, ואתם הייתם מתמקרים בדיזינגוף, אתם לא באתם, למה אתם הייתם צחקות שבן גוריון המסכן יבוא מפלונס ויעבוד כאן למה בסדר? מי יפריע לכם לבוא לכאן? אתם אמרתם מארץ ישראל, שנה הבאה בירושלים וכל זה, יכולתם לעשות את זה בלי סרטיפיקטים, הם היו באימפריה הטורקית ויכול לעבור בלי סרטיפיקטים. אז מה אתם באים לטעמות? של להביא אותם, ולמה הפלו אותם, ברגע שהביאו אותם, הפלו אותם, יכול לראות, וזה היה, היו אפליות. אבל אתם, זה שייך, היה שייך לכם כמו שייך לאשכנזים, למה לא באתם? זה היה כאילו קשה להתמודד שם. שני דברים. הזכרת שאלה. יש בעיה? כן, לא, אני פשוט חיים. אוקיי. אתה יכול להגיד את קולך, אבל אני... אני אמור. כן. יש, הזכרת את שולי הדברים, שלנצרות יש בעיה מאוד גדולה עם יהודים, לעומת זאת שלאסלאם לא תוקף. אני חושב שזה קצת הפוך. ליהדות יש בעיה מאוד גדולה עם הנצרות, כי זה עבודת אלילים להאמין באלוהים אחר. לעומת זאת,
ליהדות אין בעיה עם האסלאם, כי זה הם אומרים שמוחמד הוא נביא, הוא לא האלוהים. להפך, כלומר, כן בקוראן מוחמד הרי הוא רב עם היהודים שזרקו אותו במדינה, אני לא זוכר בדיוק איפה, ולכן הוא אמר שהם כמו קופים וחזירים, אבל כלומר, לאסלאם כן יש בעיה עם ה... הדבר השני, קוריוז, לא לגמרי קשור לכאן, נדמה לי שאמרתי לך את זה פעם, המסע הערב של יתיר, סיפור. ושנים אחרי שקראתי, אני רואה רעיון בטלוויזיה, גם כן, לפני הרבה שנים, באסון הרכבת הבונים. מראיינים את נהג הכתב, אני קיבלתי צמרמורת כשראיתי שכתוב למטה שהשם שלו זה מר ארדיטי, נדמה לי. ארדיטי, זה השם של הנהג של הכתב. לא, זה לא הנהג, והמפקח של התחנה שהכריחו אותו לא לעשות את המסוטים, ועל ידי כך הרכבת התנפצה. הוא ניסה להגיד על הרכבת, אבל אחר כך תפסו אותו כמובן כאילו הוא השם. אז אתה אומר שהנבואה לא פסה לנו. נבואות כאלה מוטב שלא התיישבו. האמת היא שהמון שאלות והרבה דברים, אני אנסה קצת לרכז לגבי הים תיכוניות. כשיצא הפורום הים תיכוני פה בשנת 96, יצא לו הרבה התנגדות ברוח הברודלית של פרננד ברודל. ואני רואה שאתה מאוד נוטה לכיוון הזה, בהשאירך את יהודי אפגניסטן המסכנים מחוץ לסיפור, ומירה של פרס, וזה לא משנה, כי עדיין יש להם זיקה לארצות מזרחיות יותר. ואני שואלת את עצמי מה הזיקה שלי, בתור אחת שבאה כנראה, לפי הפנים, אפשר לדעת באירופה, לים התיכון. לך יש, כי אתה מפרוקו, שורשים וסלוניקי, ניחה, אבל הרבה מאוד לא שייך. ומה הזיקה שלנו בכלל לים התיכון? שהטענה הגדולה שיצאה כנגד הפורום הים תיכוני זה שברצותנו לפנות מערבה לברוח מהבעיה הפלסטינית, אז אנחנו אומרים, לא, אנחנו בכלל ים תיכוני, ואז פתאום כל המזרחיות הופכת להיות ים תיכוניות וכדומה. אני מניחה שאתה מכיר את הטענה הזאת, אז זו שאלה ראשונה באמת, למה הזיקה שלך פתאום נהייתה ים תיכונית. שאלה שנייה, שאלה שנייה זה לגבי המזרחנים. יש משמעת איזו הערצה גדולה למזרחנים, לכל מי שאתה מכיר אותם. של העבר. סליחה לפרופסור שיושב פה. כי היום יש הרבה גם מחקרים שעוסקים במזרחנים של היום, שהם כולם יוצאי כוחות הביטחון, נקרא לזה כך. ואז ההורי אחד שלהם כנראה ממש לא של גויטיין ואחרים. ואני דווקא כן קראתי כל הסוף כלל שלך. אז אוהבת לצטט חלק מהסיפורים הנחמדים, שקצת הפריע לי שאתה קורא לזה פולקלור, כי זה מיד שהוא ממצב את כל החבר'ה המזרחיים. זה הפולקלור, זה לא המדע, זה לא ביאל. זה לא היה פיקשן, לא פיקשן. פשוט המילה פולקלור כזה, תמיד מתייחס בסופו של דבר לסוג הזה של האנשים. אבל שאלה, כי עד עכשיו זה היה רק ממערות או הגיגים. לגבי רוח העם, זאת אומרת, מהדברים שלך, אולי זה רק מאחורי הקלעים ואני רק שומעתי זה, אבל יש איזושהי הרגשה שאתה הרבה מאוד מוצא רוח, לא בטח של העם היהודי, בכלל רוח של עם. זה נשמע קצת עם אסכולת הטענה שקצת הבאת ודברים כאלה, אבל גם העניין של השירה הערבית למשל במערכה, שאפשר להבין רוח של עם מתוך דברים מסוימים. ויש קצת סתירות בדברים האלה של רוח עם עם העניין של השסע מצד אחד, ואיזה סוג של אנשים יש בתוך כל עם, אפילו אצל הערבים אני מתנגש את הדבר. ומה זה בכלל העניין הזה של האם יש משהו מקבץ? כי אני חושבת שזה מתקשר, אבל דווקא אני הייתי מאוד שמחה לשמוע על העניין של הפילוסופיה, שאתה חושב שספרות צריכה להעניק איזה שאלה מוסרית וכדומה. העניין של רוח עם יכולה להיות מדינית מאוד מעניינת, אם אתה חושב שיש לך. אני חושב שספרות טובה וחשובה שגם העם מאמץ אותה, הוא מאמץ אותה לא במקרה. לא במקרה דוסטויבסקי, טולסטוי, צ'כוב, הם חשובים כל כך לרוסים ומרגישים שהם מבטאים אותם למרות השינויים ביניהם. זה לא שאומר שדוסטויבסקי דומה לטולסטוי, יש הבדלים עצומים ביניהם, אבל בכל אופן שניהם מאגדים ונותנים את הרוח. ככה ביאליק, ככה עגנון, למה עגנון כל כך
כל כך חשוב לי, למשל, כן, וחשוב לכל כך הרבה אנשים אחרים, כאשר אין להם רקע דתי איתו, והם גם בניי לא קשורים למוצר של הגנון. יש מישהו שתופס בספרות את רוח העם על פי דברים מסוימים, כמובן, יש וריאציות שונות, וזה לא מוחלט, וזה לא דברים מוחלטים, אבל עובדה שיצירות מסוימות נשמרות כל כך הרבה שנים בתודעה הלאומית, והם הופכים להיות משמעותיים מבחינת מה שהם מעלים. ואתה קורא אותם, ואתה שומע את דניח את אוקולטום, אז אתה מבין משהו עמוק בדרך שבה המצרים והערבים חושבים, חושבים מוזיקלית, חושבים כל הדברים האלה. זאת האומנות, בשביל זה אנחנו קיימים. אבל אני, כדי שכמו שהזמן קצר מאוד, אז אני רק אומר לגבי הים התיכון. מי שאלה הזאת? אנחנו לא מדבר על התיכון. מה זה, העם לא נוצר בים התיכון? איפה הוא נוצר? נולד, על יבשה, לא על ים. אין לנו שום זיקה לים התיכון. לא על הים. לא על המים. אבל אנחנו ים תיכון. אנחנו לא ימים. אבל זה לא קשור, אנחנו לא מדברים ים תיכון, לא מדברים על הים עצמו. למה אנחנו לא בתרבות הזאת? אנחנו לא מקשה אחת. אנחנו לא מקשה אחת, בבקשה, יפה מאוד. תגידי לבן שלך שיושב בברלין, תגידי לו, אתה לא מקשה אחת. הנה, בשביל זה הוא הולך לברלין, כמו שאת פתרת כבר את הלגיטימציה. הוא לא שייך לפה, תגידי. הוא לא שייך לפה, הוא שייך לברלין. הוא שייך ללוס אנג'לס, הם זזים, היהודים זזים, היהודים בכל מקום ובשום מקום, זה היהודים. אז יום הים תיכון, עד מה איפה אנחנו, אם אנחנו לא בים התיכון, זה מה שהערבים אומרים, זה מה שהפלסטינים אומרים, אין לו שכי מקבל. כי אתם לא רוצים, במקרה, השואה, הרביצו לכם ואתם באתם לפה, בעצם לא רציתם לבוא לכאן. ולכן גם בבוא היום, תסתפקו מפה. נתניהו נתן לנו 100 שנה. אמר חשמונאים 80 שנה, נכון? כן, אנחנו נעבור לקריאה. כל אחד יש לה, יש לה מה שנקרא כותרת, כמו בשלושה ימים בילד, אם מישהו זוכר. אז הפרק הראשון אצל הנוירולוג. אז בואו ונסכם, אומר הנוירולוג. כן, בואו ונסכם, לוחשים שניהם. התלונות אינן לגמרי הזויות. בעונה המצחית התגלתה אטרופיה שנעידה ניוון קל. איפה בדיוק? הנה כאן, בקליפת המוח. אני מצטער, אבל אני לא רואה כלום. אשתו רוכנת אל הצילום. כן, משהו כהה פה, היא מודה, אבל קטנטן. נכון, קטן מאשר הנוירולוג, אבל יכול להתרחב. רק יכול רואה את קולו או גם נוטה. יכול וגם נוטה. ומה הקצב? אין כללים מחייבים לשום התפתחות פתולוגית, ודאי לא בקליפת המוח. הקצב יהיה תלוי גם בך. בי? איך בי? איך תתנהג, כלומר, איך תילחם, איך תיאבק? להיאבק נגד המוח שלי? במה? הנפש נגד המוח. ואני תמיד חשבתי שהם אותו דבר. ממש לא, ממש לא, פוסק הנוירולוג. בן כמה אתה, אדוני? 73. עדיין לא מתקן את אשתו, תמיד חותר קדימה אל הסוף. הנה רותן האופה, זה לא טוב. רק עכשיו מבחין החולה שבין טלטלי הנוירולוג מסתתרת כיפה קטנטנה. כנראה בעת שנבדק בשכיבה היא הוסרה מחשש שתיפול על פניו. כי הנה למשל השמות שברוכים לך. הפרטיים בעיקר, אומר החולה לדייק, כשמות משפחה עדיין צפים יחסים בקלות, אבל הפרטיים כאילו נמוגים כשאני מנסה לגעת בהם. אז הנה כבר יש לך שדה קרב קטן למאבק. אל תסתפק בשמות משפחה. אל תוותר על השמות הפרטיים. אני לא מוותר, אבל כאשר אני מתאמץ, ייזכר בהן, היא תמיד קופצת ומקדימה אותי. זה לא טוב, נוזר רופא בישר. התום מועילה כאן. נכון, היא מכירה באשמתה.
אלא שלפעמים ההיזכרות שלו בשמות הפרטיים כל כך איטית, עד שהוא כבר שוכח מה הוא רצה ממנו. עדיין את חייבת לאפשר לו להילחם בעצמו על הזיכרון. רק ככה תעזרי לו. אתה צודק, דוקטור, אני מבטיחה. ובכלל, אתה עוד עובד? כבר לא, אני בגמלאות, 5 שנים. גמלאות ממה, אם אפשר לשאול? מנתיבי ישראל. נתיבי ישראל, מה זה? מה שהיה בעבר מעץ, מחלקת עבודות ציבוריות, שם 40 שנה עסקתי בתכנון דרכים וכבישים. דרכים וכבישים, מישהו שם, מישהו מהנוירולוג, איפה? בצפון או בדרום? ובעוד הוא מנסה לדייק שוב מתערב את אשתו. בצפון, הנה לפניך דוקטור המהנדס שתכנה בין השאר גם את שתי המנהרות בכביש 6. דווקא המנהרות חושב בעלה בתמיהה, הרי בעיניו הן לא נחשבו דוגמה מובהקת להישגיו, אלא שהנוירולוג כבר נמשך אליהן. ובעצם למה לא? זמנו בידו. זה החולה האחרון הערב, פקידת הקבלה שגבתה כבר את התשלום עזבה, ודירתו הפרטית ממתינה מעל לקליניקה. לא שמתי לב שיש מנהרות בכביש 6, כי הן לא ארוכות, בקושי 200 מטר כל אחת. ובכל זאת הייתי צריך לשים לב אליהן ולא לחלום בכביש, נוזף הרופא בעצמו. הרי ייתכן שעוד מהנדסי דרכים יגיעו לילדים. הם יגיעו מתבדח החולה רק אם לא יצליחו להסתיר את השיטיון שלהם בין המחלפים. הנוירולוג מתקומם, בבקשה, מה פתאום שיטיון? לשם לא הגענו. אל תקפוץ לאמץ לך משהו שאין לך מושג עליו, ואל תלבה פחדים בדמיונות מיותרים. ובעיקר אל תתמכר לא לפסיביות ולא לפטליזם. גם גמלאות אין לו סוף דרך, ולכן קודם כל תמצא תעסוקה במקצוע שלך, ולו גם חלקית פרטית. אין פרטית, דוקטור. אנשים פרטיים לא סוללים כבשים ולא יוזמים דרכים. כבשים הם עניין ציבורי, ושם יש כבר אחרים, צעירים. אז מה אתה עושה עם עצמך? בשמית אני יושב בית, אבל אני מטייל, צועד ומסתובב, ואנחנו גם רבים לצאת למופעים, תיאטרון, מוזיקה, אופרה, ולפעמים גם הרצאות. וכמובן גם עזרה לילדים, כלומר בעיקר בנכדים, לקחת ולהביא אותם, וגם קצת עבודות בית, סידורים, קניות. הוא אוהב להסתובב בשוק, מזרזרת אשתו להודיע. בשוק? מתפעל הנוירולוג. למה לא? עד הבית, אתה מתמצא בשוק, זה בסדר גמור. כי אני מבשל. אוהו, אתה גם מבשל. יותר נכון, בעיקר חותך, מערבב ומחיה את השאריות. כי באופן עקרוני אני אחראי להכין את ארוחת הצהריים לפני שהיא חוזרת מהמרפאה שלה. מרפאה? אני רופאת ילדים, לוחש אשתו. יפה, מתרווח הרופא בהקלה, אם כן יש לי כאן שותפה. אף שאשתו מבוגרת מהנוירולוג בכ-20 שנה, הוא חוקר אותה על עבודתה, לימודיה, ניסיונה הרפואי, כאילו אינה רופאה בכירה במרפאה של בית חולים גדול, אלא מומחית צעירה למחלקה שלו בבית החולים, שעתידה לשמש כשותפה מלווה מול אותה אטרופיה חשודה שעלולה להתרחב בקליפת מוחו של בעלה. איזה כדור שינה את נותנת לו? היא מניחה יד רק על כתף בעלה. אני לא נותנת לו כדורי שינה, כי הוא בדרך כלל ישן טוב גם בלי כדור. אבל לפעמים כשקשה לו להירדם הוא לוקח, מה אתה בעצם לוקח? אבל החולה לא נזכר בשם אלא רק בצורה, המשולשים הקטנים האלה. הוא מתכוון לקסנקס. אם לרק סנקס הזה לא נורא, אומר הנוירולוג, אבל תיזהרי לא לתת לו שום כדור חזק יותר, כי המרכז במוח המבדיל בין יום ללילה יהיה מעכשיו מקום רגיש אצלו, ולא כדאי לזעזע אותו בכדורים כמו ובענף קולמוס רושם הרופא הנייר שמות של כדורים אסורים. היא מעיינת ברשימה, מקפלת אותה וטומנת בהנקה, ועדיין הרופא לא מניח לה. יש או היו במשפחתו סימנים דומים? היא נפלטת בעלה בעיניים משתרות, אלא שהוא שותק על מנת שתעיד במקומו. שום סימן, לא אצל הוריו, גם לא אצל אחותו. בדורות קודמים, עכשיו אין לו ברירה. את סבי וסבתי מצד אבי לא הכרתי מדייק החולה במרירות קלה. הם היו צעירים מגילי עכשיו כשהושמדו במלחמת העולם השנייה, ולכן מי יודע אם היה חבוי בהם אותו, כלומר, פגם שהבחנת בי עכשיו. ואילו במשפחת אמי, ילידי הארץ הזאת, שלטו עד הרגע האחרון כמה שידוע לי שפיות וצלילות. פרט לרגע אולי, אבל רק אולי, איזו קרובת משפחה רחוקה של אמי שהגיעה מצפון אפריקה בסוף שנות ה-60,
ודווקא פה בישראל נפלה לתוך שתיקה מרוב דיכאון או כעס, או כלומר אם מותר, אולי גם עצה זה היה זה, זאת אומרת, כלומר השיטיון. הוא מפליא שהנוירולוג כבר אינו מתקומם כנגד השם המפורש ששב ויוצא מפיו של החולה, אלא חוזר ומהרהר בצילום בטרם יחליק אותו בזהירות למעטפה גדולה, ירשום עליה באותיות גדולות את השם צבי לוריה, וכדי למנוע טעות יוסיף גם את מספר זהותו. אבל כשהוא מבקש למסור את הצילום לאישה שהתמנתה ועתה כשותפה מלווה לחולה, מקדים לוריה למשוך את המעטפה ולהצמיד אותה אל ליבו. לרגע דומה שהרופא רוצה לומר עוד משהו, אבל רחש צעדים מהירים בדירתו שמעל הקליניקה בולם את כוונתו, והוא קם לשלח אותם. החולה ממהר להזדקף, נכון לפרידה, אך אשתו עודה מהססת, כי חוששת להישאר עכשיו יחידה במחיצת המחלה. העיקר פעילות, נשמע סיכום תקיף, לא לחמוק מבני אדם, גם אם קשה לזהות אותם. אסור לברוח מהחיים, אלא להפך, צריך לחפש אותם, להתחכך בהם. תוך כדי דיבור מתחיל הרופא לחבות האורות, אבל אינו ממהר לעלות לדירתו, אלא לנווה אותם עדיין בחלוק לבן על הדלת החיצונית של הבניין, זורע אור בפנסים הקטנים של גינתו הרחבה, כדי להקל עליהם למצוא את השביל לרחוב. ולפני שהם נפרדים סופית, הוא מבקש לומר מילים אחרונות בקול אחר, רך ורגשי יותר. אתם הרי אנשים אינטליגנטים, פתוחים, ואפשר להפנות אליכם דיבור גלוי. כשאמרתי שאסור לברוח בחיים, התכוונתי לכל צדדיהם, גם לאינטימיים ביותר, ביניכם כמובן. כלומר, לא לוותר על התשוקה, לא לחמוק ממנה, למרות הגיל והמצב. כי התשוקה חשובה מאוד לפעילות המוח, לא רק בשביל מה שהתגלה, אלא בשביל שניכם. את מבינה אותי, דוקטור לוריה? כלומר, לא רק שלא לסגת, אלא להפך, להגביר. זה חשוב, זה מועיל. תאמינו לי מניסיוני. ופה הוא מהסס כאילו הרחיק לכת, ובעוד החולה מנענע בהסכמה ובתודה, אשתו לוחשת בבעלה, כן דוקטור, בהחלט, אני מבינה ואני גם אשתדל, זאת אומרת, שנינו.